לנצל את הזמן, יש זמן של המתנה, אז, יש לו משמעות. נכון, אז קודם כל באזורים שהם לא תחת הנחיה להישאר בתוך הבתים, כמו עוטף עזה ושדרות, אז בעצם מותר לצאת, מותר לצאת ומותר להצטייד, וזה, וזה בסדר גמור, אבל צריך להישאר דרוכים, וגם כשאנחנו יוצאים אנחנו צריכים לדעת היכן המרחב המוגן שלנו. Uh, ומה אנחנו עושים אם יש אזעקה uh, שתופסת אותנו uh, וראינו עכשיו ככה בדרך לכאן שמעתי ברדיו מדיווחים מאשקלון uh, שאנשים מספרים שהם יצאו uh, מהממ"ד, הם נכנסו לממ"ד בעקבות אזעקה, יצאו בעקבות בום ואז חוו uh, נפילה באזור. אז צריך להבין שאחרי שאנחנו נכנסים למרחב המוגן אנחנו מחכים עשר דקות. יש בזה, קודם כל יש רסיסים שעלולים עוד ליפול עלינו ודבר שני uh, ואולי אפילו משמעותי יותר זה עוד uh, טילים שנורו כבר ואין עליהם אזעקה נוספת, okay. כיוון שהם בתוך העשר דקות, וההנחה היא שכולם נשארים במרחב המוגן... אז הטווח של העשר דקות זה טווח uh, בטוח? הטווח של העשר דקות הוא טווח משמעותי, כיוון שאם uh, תהיה יהיה מתח נוסף אחרי העשר דקות, תופעל אזעקה שנית. אבל בתוך העשר דקות חשוב להישאר <עכשיו>, על... החבבומים האלה ששומעים אחרי שתי דקות, זה או כיפת ברזל או... זה יכול להיות נפילות וזה יכול להיות uh, עירותים, אבל גם זה וגם זה, שני הדברים הללו מסוכנים. ולכן אנחנו כן צריכים להישאר בעצם במרחב המוגן. אה, את יודעת, היה ככה, יש אה, אה, הצטיידות אה, נרחבת, אנחנו יודעים לה ב, ביומיים האחרונים אה, במקולות ובמרכולים. אה, צריך להצטייד, בסדר? צריך להצטייד, צריך לראות שבעצם יש לנו מה שאנחנו יכולים אה, אה, לשרוד איתו ככה, אתה כמה שעות לא, סגורים בתוך המרחב המוגן. לא, אבל אתה יודע, אנשים עמדו המוגן. שעות, אה, קצת הלחצתם. נכון, אז בעצם, <laughs> אז אני ככה אחדד, בסדר, אני כשהלכתי למכולת לקנות שישיות מים, נגמרו שישיות המים. לקחנו בקבוקים ריקים של מים ומיצים ומילינו אותם במים, זה בסדר, עדיין יש מים. עכשיו ואין... אנשים...